בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים לוובינר שלנו, המשווה בין אוטוקאד רגיל לאוטוקאד לייט. אני ליאת אבוחצירה, אני מחטיבת טימקאד, מומחית טכנולוגיות. מה שאנחנו נציג היום, אנחנו נציג פשוט את ההבדלים המהותיים בין שתי התוכנות, בין תוכנת האוטוקאד המלאה לתוכנת האוטוקאד לייט, שהיא בעצם התוכנה המופשטת יותר. בתקווה שזה יענה לחלק מכם על השאלות, במקרה אם אתם כרגע נמצאים לפני דילמה של רכישה או חידוש וכדומה, אז נקווה שזה כך יענה לשאלות. מי שמעוניין לשאול שאלות, אנחנו כרגע, יש לכם את האופציה לכתוב את השאלות בצ'אט, אנחנו ננסה לענות, יש איתי כאן כמה שנמצאים גם כן באיזושהי בהזנה בוובינר. הוובינר כמובן מוקלט ואנחנו נשמח לשמוע את השאלות וכמובן הערות בסוף. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז קודם כל בואו נעמוד מבחינת, לפני שנגיע לטכנולוגיה עצמה, בואו נסתכל על עניין הרישוי. ברגע שאנחנו רוכשים רישיון לתוכנת אוטוקאד מלאה, אנחנו בעצם מקבלים עוד כמה כלים. כלים שנקראים בעצם AutoCAD including specialized toolset. זה אומר שאנחנו מקבלים עם האוטוקאד עוד מספר סוגים של אוטוקאדים. זאת אומרת, אם אנחנו יודעים, מכירים את האוטוקאד כפלטפורמה הבסיסית שלנו, התוכנה שלנו לסרטוט, אז האוטוקאד מגיע גם עם כלים מיוחדים. זאת אומרת, בזמן שפיתחו את האוטוקאד, אחר כך הבינו שצריכים כלים מאוד מאוד מסוימים לתחומים מסוימים, אז גם פיתחו תוספים וקראו לכל אחד מהתוספים האלה תוכנה בפני עצמה. אז יש לנו את AutoCAD Architecture Toolset למשל, שזה תוכנה לתחום האדריכלי, יש שם בעצם ממש כלים שאיתם אנחנו יכולים לתכנן, סרטוט אדריכלי עם 8,000, מעל 8,000 אובייקטים וסטיילים, בלוקים וכדומה, ממש ערכת כלים מיוחדת לתחום האדריכלות, יותר ידידותי לתלת מימד ולסרטוט. כמובן שבתחום האדריכלות בימינו אנחנו יותר פונים לרביט, אבל מי שעדיין נוח לו בסביבת האוטוקאד, אז בהחלט האוטוקאד ארכיטקצ'ר יכול לעזור. תוכנה נוספת זה האוטוקאד אלקטריקל לתחום החשמל. באמת פה יש אפשרות לממש ליצור מערכות בקרת חשמל, ממש כלים מיוחדים עם תכנון, עם אנליזות וכדומה לתכנון של הלוחות חשמל בתחום הזה. AutoCAD Map 3D, התוכנה לתחום ה-GIS, שמאפשרת לנו בעצם לקחת נתונים, לעשות להם אנליזות, לעשות להם שאילתות וכדומה על בסיס רקעים, תלת מימד, יבוא ייצוא של כל מיני פורמטים, אם אנחנו עובדים כרגע עם איזשהו מידע מתחום ה-GIS, כמו אנחנו לוקחים כרגע איזשהו רקע, איזשהו גבול של תוכנית ממה מרמי יותר נכון, רשות מקרקעי ישראל, יש הרבה שעובדים בצורה כזו, מי שעושה טבעות וכדומה, הרבה מהמקבצים מגיעים בקבצי שייפ למשל. ברגע שאנחנו מתקינים את האוטוקאד מפ, יש לנו אפשרות לקחת את הקבצים האלה, להביא לנו את זה לתוך האוטוקאד, אנחנו עושים יבוא לתוך האוטוקאד ועובדים על זה בסביבת האוטוקאד. AutoCAD Mechanical לתחום המכני, גם כן כלים לתחום התעשייה של הנדסת מכונות, כלים, חלקים מיוחדים, תכונות מיוחדות, במיוחד לתחום המכני. AutoCAD MEP Toolset מאפשר לנו בעצם לקחת את כל מערכות הצנרת, המכניקל, אלקטריקל, פלאמינג, שזה המיזוג אוויר, החשמל, האינסטלציה, ולתכנן את זה גם כן תוכנה תלת מימדית, עם אפשרות לעשות אנליזות תלת מימדיות. האוטוקאד פלנט היא הכלי שלנו בעצם לעבודה בצנרת תהליכית, תלת מימדית, גם כן סרטוטי איזומטריה, יצירה של לייאוטים, כל הכלים המאפשרים לנו בעצם לתכנן תכנון תהליכי. Raster Design Toolset זה לא בדיוק תוכנה, אלא יותר זה תוכנה שהיא תוסף, שהיא יושבת על כל אחת מהאוטוקאדים האחרים שאנחנו מתקינים. התוכנה הזו מאפשרת לנו לעבוד עם קבצי תמונה, עם רסטרים, כשאנחנו יכולים בעצם לקחת את הרסטרים, להכניס אותם, למשל, אם אנחנו מקבלים רסטר שהוא תצלום אוויר בקורדינטות, אנחנו יכולים להכניס אותו למיקום הנכון, אנחנו יכולים לעשות לו חיתוכים, אנחנו יכולים לעשות לו, אפילו אם לא קיבלנו אותו במקום הנכון, אפשר לעשות לו איזושהי המרה לקורדינטות הנכונות שלו,
לעשות לו דיגיטציה, לחתוך תמונות, מה שאי אפשר כרגע באוטוקאד, זאת אומרת ממש לחתוך את התמונה, לא רק לעשות לה קליפ. אלה כלים שאפשר להשתמש בהם בכל אחת מתוכנות האוטוקאד, פשוט מתקינים את זה, וזה יושב על האוטוקאד שהתקנו. אז כל התוכנות האלה הן תוכנות שמגיעות לכם ברישיון אחד, כשרוכשים את הרישיון של האוטוקאד המלא, מקבלים את כל התוכנות האלה. יש כמובן גם אפשרות להתקין כמה סוגים של תוכנות על מחשב אחד, כל עוד אנחנו בעצם עובדים על אותה תוכנה, מבינים שזה רישיון אחד, אנחנו יכולים לעבוד עם כמה סוגים של כלים. אוקיי, אז בואו נעבור לסיבה המרכזית שהגענו. האוטוקאד לייט והאוטוקאד המלא. מהם ההבדלים המרכזיים שיש לנו? שתי התוכנות הן תוכנות לסרטוט. כשאנחנו בעצם, לרוב הסרטוטים שלנו אנחנו עובדים בצורה דו-מימדית, שתי התוכנות נותנות את הכלים ואת התשובה לכך. גם באוטוקאד המלא וגם באוטוקאד לייט אנחנו מסרטטים 2D drafting, סרטוט דו-מימדי פשוט. גם כלים נוספים שמשותפים לנו זה כל עריכת הטקסטים, נתינת הלייבלים, מידות וכדומה, זהה בשתי התוכנות. מבחינת עניין של טבלאות וכדומה, גם כן שתי התוכנות, שני הדברים האלה משותפים לשתי התוכנות. זאת אומרת, סרטוט בסיס, סרטוט של בלוקים, סימבולים וכדומה בסיסי, אנחנו בהחלט יכולים לקבל את כל הפונקציות בשתי התוכנות. איפה מתחיל ההבדל? בכלים הנוספים שבעצם נמצאים בתוך האוטוקאד. אז יש לנו כמה כלים מרכזיים, יש כל מיני הבדלים, למשל קצת הבדלים בכלים שיש לנו בסביבת העבודה וכדומה, אבל אני אעבור על מה שקצת יותר חשוב, יותר מרכזי. אז קודם כל יש לנו את הפרמטרי קונסטריינטס, Data Extraction, Cut Standard ו-Add-on Apps and APIs. מה זה אומר? פרמטרי קונסטריינט, תכף אנחנו נראה ככה הבדלים על הכל. פרמטרי קונסטריינט מאפשר לנו לסרטט באילוצים גיאומטריים, זה גם כן מקל עלינו קצת את הדיוק של הסרטוט שלנו, את המהירות, מייעל לנו את העבודה. Data Extraction מאפשר לנו לייצא מידע מקובץ כלשהו שיש לנו. קאט סטנדרט עוזר לנו לעמוד בסטנדרטים של עבודה, אם אנחנו כרגע במשרד מסוים ורוצים לעבוד באיזשהו סטנדרט, אז הוא בהחלט עוזר לנו לעשות את זה. והאדונס, שזה בעצם גולת הכותרת מבחינתנו, זה שאנחנו יכולים לצרף לתוך האוטוקאד כלים נוספים, כל מיני תוספים שאנחנו יכולים או להוריד מחנויות של אוטודסק, או לתכנן בעצמנו איזה שהם ליספים וכדומה, או שאנחנו כמובן משתמשים באפליקציות שלנו, שנקראות תקן פלוס, ואנחנו תכף נראה קצת את הדוגמאות היפות שלנו. אוקיי, אז אוטודסק לאחרונה עשתה איזשהו מחקר. המחקר עצמו השווה בעבודה, ביעילות של העבודה, בין האוטוקאד המלא לאוטוקאד לייט. הם לאחר העבודה בחנו את זה, הגיעו לתוצאה, שהתוצאה אמרה שבעצם העבודה באוטוקאד המלא נותנת לנו איזושהי אחוז יעילות ב-86% יותר מהאוטוקאד LT. גם העבודה מהירה יותר, גם התפוקה, בסופו של דבר אם אנחנו לוקחים הכל ככולל, גם את המהירות, גם את הזמן שהשקענו וכדומה, אנחנו מגיעים ליתרון של 86% מעל האוטוקאד לייט. אפשר לראות שזה עבודה שלקחה 14 שעות באוטוקאד מלא, לקחה 100 שעות באוטוקאד לייט. אני גם אראה לכם עוד מעט באמת איזושהי דוגמה ככה יותר לעומק של סרטוט שעשיתי, שפשוט עשיתי אותו גם באוטוקאד המלא וגם באוטוקאד לייט. אנחנו נשווה את הזמנים ונראה באמת שהגענו ממש ממש להבדל משמעותי בזמן בעבודה בין שתי התוכנות ולאותה תוצאה בסופו של דבר. ההשוואות שהם עשו, הם הלכו לפי סעיפים מסוימים, לקחו את היעילות, את היתרונות שיש בתוכנת האוטוקאד המלא, והראו כמה זה חסך בעבודה לעומת האוטוקאד LT. הסעיפים האלה הם בעצם סעיפים שיש, הן פעולות שיש באוטוקאד המלא והן באוטוקאד LT, ואפשר לראות שהם באמת חסכו הרבה יותר זמן מבחינת העבודה הזו. אז אני אעבור ככה קצת על כמה מהדברים, אני אראה כאן כרגע דוגמאות בתוך התוכנה.
את הסעיפים 2 ו-3 אני לא אראה, כי אני מניחה שזה בעצם זה על תלת מימד. אני לא אמרתי אולי בהתחלה, אוטוקד LT לא יודע לסרטט תלת מימד, אוטוקד מלא בוודאי שיודע, יש כלים תלת מימדים, סרטוט איזומטרי, לתת בעצם מילוי, לתת מה שנקרא visual style וכדומה, מי שרוצה לעבוד בתלת מימד באוטוקד, מה שלא קיים באוטוקד LT. אני לא אתעכב על זה, כי מבחינתנו כל עבודת התלת מימד היא יותר רלוונטית, אני חושבת יותר עדיף לנו לעבור לתחום הרבית בדבר הזה מאשר באוטוקד, ואני חושבת, אני די מאמינה שלפי החתך שאנחנו מכירים את מי שרוכש בדרך כלל אוטוקד LT, לא צריך תלת מימד, אז אני לא אתעכב על זה, אני אראה פשוט את הדברים האחרים. אז אנחנו נתחיל עם הדוגמה הראשונה של הפרמטריק קונסטריינטס. קודם כל בואו נסתכל על שתי התוכנות. מבחינתנו גם האוטוקד LT וגם האוטוקד המלא, סביבת העבודה היא סביבת עבודה מאוד דומה. זאת אומרת, אין לנו כאן משהו שהוא שונה משמעותית, מלבד כמה לשוניות שהן באמת מתווספות כשאנחנו מדברים על האוטוקד המלא, כשהן כמובן ה-add-ins, ה-manage ואפליקציות במקרה שהתקנו. אז עכשיו, באוטוקד לייט, יש לי כאן לשונית פרמטריק, רק שהלשונית הפרמטריקית היא נותנת לנו את האופציה לנהל פרמטרים שכבר קיימים. לא נותנת לי ליצור פרמטרים. מה זה בכלל פרמטרים? אני אראה לכם כרגע דוגמה. יש לי כאן את הקובץ הזה, ואני רוצה לנהל בו קצת את האובייקטים שלי, על ידי איזה שהם אילוצים גיאומטריים. אני אראה דוגמאות ככה זה יהיה קצת יותר ברור. נתחיל למשל בעיגול הזה, אני רוצה לשים אותו באיזשהו סנטר מעגל עם הקשתות, אז בלשונית הפרמטריק יש לי כאן את כל האילוצים הגיאומטריים שלי, אוקיי? וחלק מהאילוצים אני רואה כאן, כאשר אני יכולה למשל לקחת שני דברים ותמיד שיהיו מקבילים, לקחת שני דברים שתמיד יהיו מאונחים אחד לשני, כאן יש לי את האופציה של המרכז הגיאומטרי של האליפסות והעיגולים, אז אני אראה פשוט איך זה נראה במציאות. אני לוחצת על הקשת, לוחצת על העיגול, וזה כבר שם אותה, בעצם שם גם את העיגול וגם את הקשת באותו מרכז, בעצם באותו מרכז גיאומטרי. עכשיו בואו נלך לקווים האלה ונחבר אותם. אוקיי, עכשיו אני רוצה שהקווים האלה יהיו מאונחים אחד לשני, אז מה שאני עושה, אני אומרת לא תהיו אנכיים אחד לשני, אני רוצה שהם תמיד יהיו מקבילים אחד לשני, אוקיי, גם אלה נעשה אותם מקבילים, וגם נעשה אותם אנכיים, אוקיי, כבר ראינו שהסרטוט מסתדר לי קצת יותר יפה. עכשיו, מלבד העובדה ששמתי את נתתי את הפקודות האלה, הם עכשיו מחוברים. זאת אומרת, ברגע שאני אזיז משהו, השני זז יחד איתו. שימו לב, זה גם מעוות את הסרטוט, כי בעצם שני הקווים האלה צריכים להיות גם אנכיים וגם מקבילים. אז כשאני אזיז, הם תמיד יזוזו ביחד. בואו נעשה רגע אנדו. עוד אילוץ שאני יכולה לתת כאן זה אילוץ של אורך. אני כרגע נותנת איזשהו אורך, אני מסתכלת מה האורך כאן, אני רואה שזה 130, אני רוצה שזה יהיה למשל 150, אז הוא גם יסתדר ביחד, ופה בקו הזה אני אומר לו שאני רוצה שהוא יהיה ביחס לקו השני, אז אם המרחק כאן זה D1, אז אני אומרת לו כרגע, אני רוצה ש... D1, סליחה, שהמרחק של D2 יהיה D1 ועוד 20 למשל. אוקיי? אנחנו רואים שזה השתנה ביחד, בואו נעשה את זה משהו קצת יותר נראה לעין. אוקיי? אז זה גדל. אם אני רואה שיש לי איזשהו עיוות ואני רוצה לסדר, אני לא חייבת לבוא לכאן, יש לי כאן את הפרמטריק מנג'ר, שזה הלוח הזה, ואני פשוט יכולה לשחק כאן. אני נותנת לזה למשל 40. ואז זה מסתדר לי ביחד. זאת אומרת, יש לי כרגע אילוץ גיאומטרי שאומר שהאורך של הקו הזה חייב להיות
סליחה, שהאורך של הקו הזה, הוא הולך לפי האורך של הקו הזה, ואני יכולה תמיד לנהל את זה כאן, וכמובן יש עוד הרבה פרמטרים, אני לא אעבור על כולם, אבל זה פשוט דוגמה למשהו שבאמת יכול לקצר לנו ולהעל לנו את העבודה, ברגע שאנחנו עושים דבר כזה, הרי הרבה פעמים אנחנו רוצים להזיז דברים, או מתקנים איזשהו משהו, ואז אנחנו צריכים להתחיל לתקן, לראות שזה באמת נשאר מקביל, ולראות שזה באמת נשאר מונח, הרבה פעמים אנחנו משתמשים ב-construction lines, כדי להיעזר בזה, אבל ברגע שמשתמשים בפרמטריק, וזה בהחלט נשאר לנו תמיד, תמיד כמו שצריך. אז זו דוגמה לפרמטריק, עם כל הלחצנים האלה למשל, כל ה... אייקונים האלה שמרמזים לנו מה מתרחש כאן מפריעים לנו, אין בעיה לקבות אותם, אייד ואייד, עדיין קיימים לנו אילוצים, אנחנו פשוט לא רואים את ההערות האלה של מה שיש לנו פה בעצם. אז אלה הפרמטריק, בלייט יש לנו רק את הכיבוי והדלקה או את המחיקה של הקונסטריינט, זאת אומרת אין לנו שום אופציה של יצירה של חדשים. אוקיי, אז אמרנו ש-2 ו-3 אני אדלג, ובואו נלך לדוגמה של Data Extraction. Data Extraction היא פעולה שהמון לקוחות, לפחות אצלי, מבקשים, ומאוד מאוד מתאכזבים כשאין את זה בלייט. ה-Data Extraction מאפשר לנו, סליחה, לקחת את הסרטוט שלנו ולייצא מידע ממנו לקובץ חיצוני, קובץ אקסל, בעצם לטבלה. אנחנו יכולים לקחת לטבלה אורכי קווים, אורכים של שטח, של פוליגון, של פוליליינים סגורים שיש לנו בסרטוט, אנחנו יכולים לעשות לנו סוג של טבלה של בלוקים מסוימים, לעשות לנו ספירת בלוקים, למרות שאני אחר כך אראה לכם משהו קצת יותר יעיל, ממש לקחת את כל האובייקטים שיש בסרטוט, ולהוציא אותו לטבלה. הדאטה אקסטרקשן עובד בעצם על עיקרון שהוא כל אובייקט, הוא מייצא החוצה לטבלה את המאפיינים שלו. זאת אומרת, אם אני עכשיו לוחצת על הבלוק הזה, כל מה שמופיע לי בטבלת הפרופרטיז יוצא החוצה. זאת אומרת, אני יכולה לייצא אותו החוצה לטבלה. אז איך אנחנו מנהלים את זה? כאן יש לנו סרטוט של משרד. כשאני רואה שיש לי כאן כל מיני פריסה של שולחנות מכל מיני סוגים, ועוד דבר חשוב שיש לי, בכל שולחן יש לי אטריביוטים, זאת אומרת בכל בלוק יש לי אטריביוט, שאומר לי מה מספר השולחן, ומי יושב שם, בעצם מי המשתמש, מי העובד שיושב שם, ומה מספר העובד. אז בדרך כזו אני בהחלט יכולה לנהל איזושהי מקומות ישיבה, או אפילו מי שמנהל למשל לתוכנות האוטוקאד, יכול לעשות לו טבלה לפי איזה תוכנת אוטוקאד נמצאת אצל איזה משתמש וכדומה, זאת אומרת אפשר בהחלט לנהל בצורה נכונה את המידע לגבי המשרד שלנו. אז אנחנו עכשיו על ידי סרטוט אוטוקאד מאוד מאוד פשוט, ניקח ונייצא את זה לטבלה, אוקיי? פעולת הדאטה אקסטרקשן נמצאת לי בלשונית האנוטייט, אקסטרקט דאטה, אוקיי, אני יוצרת לי כרגע דאטה אקסטרקשן חדש, נשים את זה רגע בדסקטופ, זה לא משנה, זה רק קובץ ההגדרות. הוא שואל אותי אם אני רוצה לייצא חלק מהסרטוט, את כל הסרטוט, ואני יכולה גם להוסיף סרטוטים אחרים, אני כרגע אשאר עם הסרטוט שלי, והוא נותן לי את כל מה שיש כרגע בסרטוט. עכשיו אני לא צריכה את כל הקווים ואת כל ההאצ'ים וכדומה, אני רוצה רק מידע לגבי הבלוקים שיש לי. אני יכולה גם לבקש ממנו להציג רק בלוקים עם אטריביוט, אבל אני לא רוצה רק בלוקים עם אטריביוט, אני רוצה כרגע גם לקבל למשל כמה מחשבים או כמה כיסאות אני רוצה לייצא חוט, רוצה לראות כמה יש לי במשרד. נעשה קודם כל uncheck all, ואז אני אתחיל לסמן לי את כל הבלוקים הרלוונטיים. אוקיי, בוא ניקח את זה. טוב, אז סימנתי את כל הבלוקים שמבחינתי הם שנותנים לי את המידע הרלוונטי. אני לוחצת על הנקסט, הוא נותן לי את כל המאפיינים כרגע של מה שסימנתי. עכשיו המאפיינים, כמו שאנחנו רואים בטבלת הפרופרטיז, הם מסודרים גם בצורה של קטגוריות, כמו שיש לי כאן קטגוריה של ג'נרל וכדומה, אז גם פה זה מסודר לי בג'נרל, כדי שאני לא אצטרך להסתבך עם ה-V'ים להורדה. אז אני מבחינתי לא צריכה את זה, אני צריכה רק attribute,
אוקיי, והאמת שרק האטריביוט אני צריכה, כי במיסק יש לי רוטיישן ופקטור, זה פחות חשוב לי, אז אני צריכה רק האטריביוטים. אני לוחצת על הנקסט, הוא מראה לי איך הטבלה תופיע, זה בסדר, ועכשיו יש לי שתי אופציות. אחד, אני יכולה להכניס את הטבלה לסרטוט, ולא זה שתי אופציות שהן אפשריות ביחד. אחד, להכניס טבלה לסרטוט, והשני, להוציא בעצם החוצה לקובץ אקסל. בוא נשמור את זה באיזשהו מקום. אוקיי, שמרתי. נקסט, עכשיו, מכיוון שבחרתי טבלה להכניס טבלה לקובץ, אז הוא ישאל אותי עכשיו לגבי איך אני רוצה לראות את הטבלה, יש כאן סטיילים של טבלה, אני אשאיר את זה בסטיילים שהוא נתן לנו, פיניש, ועכשיו הוא שואל אותי איפה אני רוצה להציב את הטבלה. אז קיבלתי כאן טבלה, שאני רואה כאן גם קאונט, בעצם את המספור, בואו נפתח את האקסל של זה, אולי קצת יהיה לנו יותר ברור. אוקיי, אז יש לנו קאונט, שזה כמה פריטים יש לנו מהבלוק הזה, שם הבלוק, ועכשיו מתחיל לנו בעצם את האטריביוטים, אז אנחנו רואים את מספר השולחן, במקרה שמדובר כאן על שולחן, את ה-employee name, יש שולחנות שהם כפולים, לכן יש גם כמה שדות של employee, אני רואה פשוט בכל שולחן מי יושב, למשל שחר יושב בשולחן מספר 113 והמספר שלו, מספר עובד שלו הוא 141. אז לקחנו מידע מקובץ אוטוקאד פשוט כביכול והצאנו אותו החוצה ועכשיו אנחנו בהחלט, אם תסתכלו על זה מבחינה אחרת, אנחנו יכולים, אם אנחנו מתכננים עכשיו איזשהו משרד ושמנו כמה שולחנות, אני עכשיו עושה את הייצוא הזה ואני יודעת כמה שולחנות אני צריכה להזמין, כמה כיסאות צריך להזמין בצורה מאוד מאוד פשוטה. אז זה הדאטה אקסטרקשן, פעולה מצוינת שנמצאת בתוך האוטוקאד המלא. סעיף הבא, קאד סטנדרט. הקאד סטנדרט מאפשר לנו לעבוד בצורה של סטנדרטים. הצורה הכי נכונה כשאנחנו עובדים במשרד לעבוד היא באמת כשכולנו עובדים על איזשהו סטנדרט מסוים. אם אנחנו עובדים למשל בתחום בתחומים של מדידות וכדומה, אז יש לנו לדוגמת תקן מבט או תקן חנית וכדומה. אבל אם אנחנו רוצים איזשהו סדר, גם אם אנחנו משרד קטן ויש לנו כמה עובדים, אנחנו רוצים שכולם יעבדו על אותן שכבות, על אותן טקסטים, בלוקים וכדומה. מי שמכיר את העבודה יודע שהכי נכון לעבוד עם טמפלייט. זאת אומרת, לעבוד עם קובץ שהוא ברירת מחדל, שהכל מוגדר בו מראש, ועם זה לזרום. מה הקאד סטנדרט בא לייעל לנו? הקאד סטנדרט נותן לנו את האופציה לראות אם הקבצים שלנו עומדים בתקן. זאת אומרת, אנחנו מכניסים איזשהו קובץ, לוקחים למשל את הטמפלט שלנו ושומרים אותו כאיזשהו קובץ סטנדרטי להשוואה, ואנחנו לוקחים קובץ ובודקים אם הכל עומד בסטנדרטים. למשל, יש לי כאן את הקובץ הזה, אני רוצה לראות אם הוא עומד בסטנדרטים שלי. אני הולכת ללשונית המנג', יש לי כאן פאנל שנקרא CAD סטנדרט, אני קודם כל טוענת את קובץ הסטנדרטים שלי, שזה קובץ מסוג DWS, Drawing Standard, ועכשיו אני מבקש ממנו Check Standard, אז הוא יפתח לי כרגע חלון ויתחיל לעבוד איתי. לעבור איתי. הוא מוצא כרגע בסרטוט איזשהו דים סטייל שהוא לא עומד בסטנדרטים. אני רואה שהדים סטייל איזו 25 נמצא בסרטוט אבל לא נמצא בקובץ הסטנדרטים שלי. מה אני יכולה לעשות? אני יכולה לומר לו, זה הקובץ, זה הדים סטייל שנמצא בקובץ הסטנדרטים, תחליף אליו. אז אני יכולה ללחוץ, לבחור את הדיימנשן סטייל שלי וללחוץ על הפיקס והוא תיקן את זה. ואני ממשיכה הלאה, אני רואה שלייר M2200 לא נמצא לי בקובץ סטנדרט, אז אני יכולה, אני יודעת שזה משהו שיש בו למשל עצים, אז אני בוחרת שכבה מהקובץ שלי ואני אומרת לו,
תחליף לזה. מה זה אומר? הוא לוקח את כל האובייקטים שנמצאים בקובץ הזה, בשכבה הזו, ומעביר אותם לשכבת סטנדרט. אז אני אומרת לא פיקס. אז יש לנו, זה באמת עכשיו עובר על כל הקובץ, חוץ מליירים, אני אעשה רגע next, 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 כדי לראות, להראות לכם עוד דוגמאות חוץ מליירים. הוא יכול להראות לנו גם, למשל, אם יש איזשהו סטייל של טקסט לא נכון, או למשל line type, הוא מוצא בקובץ איזשהו line type שלא עומד לנו בסטנדרטים, אז אני יכולה להגיד לו את ה-line type הזה, תשנה ל-dashed ולא dashed 2, אז אני לוחצת על fix, וככה בעצם אנחנו מתקנים את הקובץ שלנו לעמוד בסטנדרטים. סליחה. עוד כלי שיש לנו בתוך ה-CAD סטנדרט, יש לנו את ה-Layer Translator. ה-Layer Translator מאפשר לנו לקחת את הקובץ שפתוח ולתרגם אותו לקובץ אחר. אני יכולה למשל עוד פעם לטעון כאן את הקובץ סטנדרט, נשנה את זה ל-DWS, ואני אומרת לו, שכבה כזו תהפוך לשכבה כזו. אני פשוט שמה סוג של קומפר בין שתי השכבות, בין שתי הרשימות של השכבות, ואומרת לו איזה שכבה הופכת לאיזה שכבה. כשכבר בתוך השכבות הכל מוגדר, זאת אומרת מוגדר לי הצבע, מוגדר הסגנון של קו, השקיפות וכדומה, אני רק מעבירה אובייקטים משכבה אחת לשכבה אחרת, וכך אנחנו בעצם עושים סוג של תרגום של השכבות. עכשיו מה שיפה גם בפונקציה הזו שאני יכולה לעשות, אחרי שאני עושה את כל ההמרה הזו, למשל אם אני אעשה עכשיו map, אוקיי, של כל הדברים, יש לי את האופציה לעשות save. זאת אומרת שאני יכולה לשמור לי איזשהו קובץ קונפיגורציה שאני טוענת אותו אחר כך, במקום לעשות עוד פעם את כל המיפוי הזה, אני פשוט טוענת קובץ קונפיגורציה שהוא זוכר איזה שכבה הופכת לאיזה שכבה, טוענת את זה, הוא כבר מזהה את הכל והוא ממיר בבת אחת. זאת אומרת, אני לא צריכה לעשות את כל התהליך בבת אחת, שוב פעם, סליחה, אני עושה את זה הכל בבת אחת, על ידי קובץ ששמרתי עם כל הנתונים כבר של ההמרה. זה באמת, כל העניין הזה של ה-CAD סטנדרט זה לא עניין חדש, הוא כבר ותיק, אבל זה בהחלט, אם אנחנו רוצים אחידות בעבודה, ולא שכל אחד ייצור לעצמו שכבה וכדומה, כמו שאנחנו יודעים שיכול להיות בלגן, אז זה באמת כלי מאוד מאוד טוב לעבוד איתו, וכמובן שמעבר ל-CAD סטנדרט כהערת ביניים, מאוד מאוד חשוב לעבוד עם טמפלייט שהוא טמפלייט שלכם, משרדי, וכשאני אומרת טמפלייט, אני מדגישה בלי שום קשר כרגע להדרכה הזו, טמפלייט, אנחנו לא מדברים על DWG שאנחנו לוקחים ומוחקים הכל ומתחילים עליו עבודה, אלא טמפלייט בפורמט של DWT. DWT זה טמפלייט, DWG זה קובץ שאתם מושכים ומושכים איתו בעיות וכל מיני שגיאות של קובץ. אתם מעבירים את זה מפרויקט לפרויקט, אז שימו לב. אוקיי. הסעיף השישי, Text Editing, כשמתבסס בעצם על הטולס, זה משהו שאוטודסק בעצם בחנו במחקר הזה שהם עשו, אז הם גם התייחסו לסעיף הזה של ה-Text Editing. אני לא אתייחס לזה כי מבחינתנו הפונקציות האלה לא רלוונטיות, כי אנחנו בעברית יש לנו בעיות משלנו, שלשמחתנו האפליקציות שלנו פותרות, לכן הסעיף הזה הוא לא רלוונטי אלינו, אז אנחנו נעבור הלאה. לפני שנעבור הלאה, אני פשוט מסכמת, אלה הסעיפים של אוטודסק שהם עשו לפי המחקר מבחינת ההשוואה בין שתי האוטוקאדים, ואתם יכולים לראות, ראיתם גם שיש באמת כלים שהם מאוד מאוד מייעלים, אבל עדיין לא ראיתם את הכלים הבאמת באמת יעילים, אז תכף ניגש אליהם. לפני שניגש לכלים היעילים, עשיתי קצת איזושהי סקירה קטנה של הקריאות תמיכה שיש לנו. הרבה פעמים באמת אנשים מסיבותיהם שלהם, אתם בוחרים באוטוקאד LT, כל אחד בסיבותיו, בהחלט זה מתאים לכם, רק מה שמבחינתנו בתמיכה, אנחנו הרבה פעמים מקבלים את הקריאות תמיכה הטכניות, ולצערנו אנחנו נאלצים לענות בכך שאין כל כך מה לעשות, זה אוטוקאד LT. אז אלה פשוט דוגמאות, לקחתי ממש דוגמאות קטנות, מעטות לגבי העניין הזה, אני חייבת לציין שגם אומנם אם אולי זה לא רשום על גבי שחור ולבן, אנחנו מבחינתנו בתמיכה
יכולים לומר בוודאות שעבודה עם אוטוקאד LT היא בעייתית כשאנחנו עובדים על קבצים גדולים, קבצים עמוסים בגרפיקה, זאת אומרת הרבה גרמושקות עם תמונות וכדומה, זה בהחלט יכול להיות בעייתי באוטוקאד LT. האוטוקאד LT פשוט מבחינה פונקציונלית לא משתמש בכל הכוח של כרטיס המסך שלו, לעומת האוטוקאד המלא. וכשאין לכם שימוש בכל האיכויות של כרטיס המסך, העבודה היא יותר איטית, היא נמרחת, ולפעמים גם יכולה לגרום לנפילות של התוכנה. דבר נוסף, מכיוון שהאוטוקאד LT פחות יודע להתמודד עם תלת מימד, וכשאני מדברת על תלת מימד אני לא מדברת רק על סולידים, אני מדברת על כל אובייקט שיש לו גובה, שיש לו נתוני גובה. האוטוקאד LT פחות יודע להתמודד עם זה, לכן ברגע שאנחנו מקבלים קבצים כאלה, אנחנו מתחילים לחוות איטיות בתוכנה. ומה זה אומר קבצים כאלה? גם אם אתם רק אדריכלים שמתכננים משהו פשוט, אתם מתכננים את זה בסופו של דבר על גבי איזושהי מפת מדידה. מפת מדידה זה מפה שמגיעה עם גבהים, זה נקודות גובה, לכל נקודה יש גובה. גם הדבר הזה יכול לגרום לנו לבעיה ולאיטיות בתוכנה, אז צריך לקחת את זה בחשבון. לכן ברגע שאם אתם יודעים שהעבודה שלכם הולכת להיות עם דברים כאלה, עם הרבה תמונות, גרמושקות ארוכות, הרבה עומס על גבי הסרטוט, עניין של קבצי רקע של מדידה וכדומה, קחו בחשבון שהאוטוקאד LT כנראה לא מתאים לכם. אוקיי, אז אלה בעצם כמה בעיות מדגמיות לעניין הזה, מלבד העובדה שהרבה פעמים אנשים מתקשרים אלינו גם ושואלים אם אפשר לעשות ככה וככה, ואנחנו עונים להם שלא, מכיוון שזה אוטוקאד LT. עכשיו, למה אנחנו עונים להם שלא? מכיוון שכשאנחנו מתקינים את האוטוקאד, יש לנו הרבה פעמים דברים שאין בתוך התוכנה, ומוסיפים, אנחנו יכולים להוסיף את זה חיצונית. זאת אומרת, איזשהו add-ons, איזשהן אפליקציות שאנחנו טוענים, דברים שמורידים מהחנויות, או למשל תפריט האקספרס. אני אתחיל עם תפריט האקספרס. תפריט האקספרס הוא גם איזושהי תוסף, שמתווסף על האוטוקאד, זה לא משהו בסיסי בתוך האוטוקאד, הוא לא מגיע כחלק אינטגרלי מתוך האוטוקאד, למרות שהוא מותקן איתו, זה איזשהו add-on שנמצא באוטוקאד, ואין אותו באוטוקאד המלא. מה תפריט האקספרס נותן לנו? יש לנו כמה פעולות די נחמדות, שאני לא אעבור על הכל, גם מכיוון שהרבה מהדברים שיש בתוך האקספרס טולס בסופו של דבר גם יש באפליקציות בצורה יותר טובה, אבל דברים ככה נחמדים שאפשר להסתכל. קודם כל העניין של, אני אתן הערה לחיוב ולשלילה, יש כאן פעולה שנקראת Flatten Objects, שהרבה פעמים באמת אנשים מחפשים לקחת את הסרטוט ולשטח אותו, אם יש לנו דברים, נתוני גובה שמפריעים לנו. ה-Flatten Objects זו פעולה שנמצאת באקספרס כדי לשטח לאפס, רק מה שכן, היא לא עובדת בצורה טובה על הרבה מהאובייקטים, זאת אומרת שאם אתם רוצים להשתמש בפעולה הזו, תשתמשו בה על קווים ולא על בלוקים. אבל כן יש את הפונקציה הזו בתוך האקספרס, פונקציה יותר טובה יש באפליקציות שאנחנו תכף נראה. אני אראה שלוש פונקציות נחמדות שיש באקספרס שהן מאוד מאוד רלוונטיות ומאוד מאוד חשובות. למשל, הבלוק ריפלייס. יש לי כרגע כאן בלוקים של עץ, ואני פחות מוצאים חן בעיניי, אני רוצה להחליף אותם לעץ אחר. יש לי כרגע בספריית הקובץ עץ אחר, אני רוצה להחליף אחד באחד. בתוך לשונית האקספרס טולס, יש לי כאן את הפונקציה שנקראת Replace Block, אני לוחצת על זה, אני אומרת לו שאני רוצה להחליף את בלוק מספר 2801 עם בלוק עץ. הוא שואל אותי אם אני רוצה לעשות פורג' בסוף, אני אומרת לו כן, והחלפתי בלוקים. כל הבלוקים פשוט החליפו, כל הבלוק שהיה מסוג מסוים הפך להיות סוג אחר. במקום להתחיל לעשות שינוי, save as וכדומה, יש לנו את זה כבר פונקציה מאוד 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 פשוטה. כלי נוסף וחשוב מאוד, זה פיצוץ של בלוק עם אטריביוט. אם אני עכשיו לוקחת את הבלוק הזה, זה בלוק עם אטריביוט, יש לי כאן נתונים של, זה רוזטה עם נתונים בפנים, אם אני אפוצץ את זה בצורה רגילה, את הבלוק, מה אני אקבל? אני אקבל את הגיאומטריה של הבלוק, ואת השמות של האטריביוטים. זאת אומרת, כי האטריביוט בסופו של דבר, מה שאני רואה כאן זה הערך.
זה לא האטריביוט עצמו, השם של האטריביוט זה הדבר הזה, אז איך אני מפוצצת בלוק כדי לקבל גם את הערכים של האטריביוטים בסופו של דבר? אז יש לי כאן explode attribute, אני בוחרת את הבלוק ופוצצתי את הבלוק וגם קיבלתי את כל האטריביוטים כטקסט. פעולה מצוינת, מאוד מאוד יעילה, שמאפשרת לנו לעבוד עם הרבה הרבה קבצים שאנחנו מקבלים עם האטריביוטים. עוד פונקציה יעילה ונוספת שיש לנו כאן, זה כל העניין פה של הפקודות. יש לי אפשרות ישר לגשת לסיסטם וריאבלס, אם אני מחפשת איזשהו משתנה ואני לא זוכרת מה זה אומר כל דבר, סתם לדוגמה פייל דיה, מה זה אומר 1, מה זה אומר 0, אני פשוט רושמת את שם המשתנה ואני רואה את הפירוש שלו, יש כאן את כל המשתנים בתוך האוטוקאד ואת כל, בעצם מה אומר כל דבר וקצת פירוט על העניין הזה. אני יכולה לעשות כאן סייב ואני יכולה לראות את זה כקובץ, בעצם קובץ טקסט. מלבד זה יש לנו את ה-Command Alias, שפה אני יכולה פשוט לעשות קיצורים, קיצורים משל עצמי, לקחת קיצור, קיצורי מקלדת. זה קובץ שנקרא PGP, אני יודעת שיש כאלה שכן עובדים בלייט עם הקובץ PGP, אבל לא עורכים את זה דרך התוכנה, אלא הולכים לקובץ עצמו שנמצא בתוך אחד התיקיות הפנימיות של האוטוקאד ומשנים את זה. אבל פה יש לנו גישה מהירה לדבר הזה. אז אלה, יש כמובן עוד המון המון דברים, למשל הסופר האץ', סופר האץ', אתם יכולים ליצור לעצמכם האץ' עם איזשהו פאטרן שלכם, ועוד כל מיני פונקציות מאוד מאוד נחמדות. בוא נזכור את זה, פתחתי פעמיים. אוקיי, אז זה היה אקספרס שזה האדון המובנה בתוך האוטוקאד, ואנחנו עוברים לתוספים שלנו. אפליקציות תקן, תקן פלוס, אפליקציות שלנו, אפליקציות מבית טימקאד שפיתחנו במיוחד לאוטוקאד, כדי לעמוד בתקנים מסוימים, בגלל זה נקרא גם תקן פלוס, אנחנו מקבלים כאן לשונית עם כל האפליקציות שלנו, אלה אפליקציות שיכולות להיות מכוונות לתחום מסוים, ויכולות להיות גם מתאימות לכולם. לפני שאני אראה את האפליקציות, אני רוצה להראות לכם בעצם כמה האפליקציה הזו, האפליקציות יכולות לייעל לנו את העבודה. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נראה כאן איזשהו דוגמה, זה קובץ, זה סרטוט, דוגמה, סרטוט שעשיתי, ועכשיו אני הולכת להראות לכם סרטון שמראה את אותו סרטוט שעשיתי גם באוטוקאד LT וגם באוטוקאד המלא, כשבאוטוקאד LT השתמשתי כמובן בכלים של האוטוקאד LT, ובאוטוקאד המלא השתמשתי בכל הכלים המוצעים לי, שזה כמובן גם האפליקציות. אנחנו נראה את ההשוואה של כמה זמן לוקח כל סרטוט, כשהתוצאה היא אותה תוצאה, זה הסרטוט הסופי שאני מקבלת בסופו של דבר בשתי התוכנות, רק מה הייתה הדרך שהגעתי לסרטוט הזה. אוקיי, okay, עשיתי את זה כמובן בהילוך מהיר, למעלה אנחנו רואים את האוטוקאד, למעלה אנחנו רואים את האוטוקאד LT, וזה תהליך הסרטוט.
אוקיי, אז אפשר לראות כבר שהאוטוקאד מבחינתנו סיימתי כבר את השרטוט, ובאוטוקאד LT אני עוד נמצאת איפשהו שם בשטיח, עוד לא שמתי דלתות, עוד לא שמתי חלונות, עוד לא שמתי את השולחן, אני רק מסרטטת עכשיו את השולחנות. רק לשם השוואה אני אעצור, שימו לב, אנחנו באמצע של השרטוט, של הסרטון, זאת אומרת העבודה, אני אראה רגע השוואה של הקובץ של העבודה המקורית, כשזה לא בהילוך מהיר, העבודה בלייט לקחה 11 דקות ו-22 כדי לסרטט, והעבודה באוטוקאד הרגיל לקחה 5 דקות, זאת אומרת חצי מהזמן, אפילו יותר מחצי מהזמן, לקח לי, אפילו פחות, סליחה, מחצי מהזמן, לקח לעשות את אותו סרטוט דרך האוטוקאד המלא. למה, איך הגעתי לתוצאה הזו? פשוט מאוד. אני השתמשתי באפליקציות שלנו. אני אעשה ככה סקירה קטנה על הדברים, אבל אני אתמקד באפליקציה מאוד מאוד ספציפית. יש לנו כאן, בתוך התקן פלוס, מגוון של אפליקציות, אפליקציית הפאור מנוי, אפליקציה שאני תכף אתעכב, יש לנו כאן רשימות, שזה אפשרות לעשות רשימות של בלוקים וכדומה לתחום האדריכלות והתעשייה, טאב המבט מאפשר לנו לעשות טבעות, ממש כל הכלים ליצירת טאב עם הייעודים וכדומה, טבלאות, האקספורט למבט, הכל נמצא תחת הטאבה. דיסיפלן זה לקונסטרוקציה, גם כן אפליקציה לקונסטרוקציה, שמאפשרת לנו לעבוד עם שנוגרסט וכל העמודים וכדומה. סיביל 3DIL, זאת אפליקציה שאומנם היא יושבת לי כאן על האוטוקאד, אבל היא לא תעבוד על האוטוקאד, היא אפליקציה שהיא עובדת רק עם הסיביל IL, זה אפליקציה לתקן ישראלי להנדסה אזרחית. אוטו אריה נותנת לנו את האפשרות בעצם ליצור הגשה על פי תקנים, על פי תקן תל אביב, ירושלים, ישראל, לשלוח את זה לרישוי זמין. גאו נותן לנו את האפליקציות ליצירת, גאו מבט, אפליקציה ליצירת מפות מדידה, גאו תצר זה ליצירת תוכניות לצורכי רישום, קדסטר זה הקדסטר הראשוני, פאור קומפי מאפשר לי לעשות קומפילציה של טבעות, פאור מפי אפליקציה לתחום ה-GIS, מאפשר לי לקחת טבלאות ולשים אותה, טבלאות מידע ולשים אותן על קווים. הפריימקר, ה-G-Bound וה-Winner בין אפליקציות שהן ככה לכולם ביחד. הפריימקר, זה לא רק לתחום מסוים, הפריימקר מאפשר לנו ליצור מסגרות להדפסה, כשאני מקבלת מסגרת עם קורדינטות, עם חץ צפון, עם סרגל קנם, עם סרגל מפות, מצודר בדיוק כמו שאנחנו צריכים, גם על פי קנה מידה וכדומה, בסך ככה זה לא נותן לנו להתבחבש יותר מדי בסידור הקנה מידה שלנו, זה כבר מסודר בפני עצמו. ה-G-Bound מאפשר לנו לסגור, לעשות סגירה של שטחים, זאת אומרת אם קיבלתי קובץ שהוא כולו מורכב מליינים ואני רוצה להתחיל לסגור, במקום לעשות ג'וין אחד אחד, יש לי את ה-G-Bound והוא עושה לי את הסגירת הקווים בצורה מהירה. הווינאב היא אפליקציה לעבודה בעברית, הווינאב קיים גם באוטוקאד LT, רק שבואו נעשה השוואה, יש לנו כאן את זו התפריט שיש לנו לווינאב באוטוקאד המלא, לעומת זאת, זה התפריט שיש לנו באוטוקאד LT, זה הווינאב LT, רק סתם איזושהי הערת ביניים, האוטוקאד LT, הווינאב LT זה בערך האפליקציה היחידה שקיבלה אישור מאוטודייסק להיות מותקנת על אוטוקאד LT, כי אוטוקאד LT אי אפשר להתקין אפליקציות, אנחנו בערך היחידים שקיבלנו את האישור מאוטודייסק להתקין את האפליקציה על גבי התוכנה, מה שזה נותן לנו זה את האפשרות לעבוד באמת עם עברית, לערוך בעברית, כי האוטוקאד לא בנוי לעבודה מימין לשמאל, לעשות עריכה של אטריביוטים, עריכה של מולטיליין וכדומה פה בתוך האוטוקאד LT. באוטוקאד המלא יש לנו יותר פונקציות, ואני אתייחס לפונקציה היותר מרכזית, בעיה שיש לנו כשאנחנו מקבלים, אני מניחה שהרבה תזדהו, אנחנו מקבלים קובץ ואנחנו לא מזהים עברית, כי מקבלים ג'יבריש,
אין לנו את הפונט, אין לנו דרך ליצור קשר עם מי שיביא לנו את הפונט, אנחנו מקבלים פשוט סימני שאלה. מה אנחנו עושים במקרה כזה? אנחנו לא מתחילים לחפש מה כן מתאים לנו, מה לא מתאים לנו, אנחנו פשוט ניגשים לווינאב, פונט טייפ קונברטר, לוחצים על הסימני שאלה שלנו, בוחרים את הפונקציה הנכונה שאנחנו רואים שמסתדרת על המסך, נותנים לו פקודה של all, והוא עכשיו ימיר לי את כל סימני השאלה, ואנחנו נראה פשוט, הוא מחליף לי פשוט פונט כפונט מתאים. להחליף סטייל בסטייל זה לא תמיד נכון, כי הפונטים שלנו לא בנויים בצורה נכון, באותה צורה. עכשיו אתם יכולים לראות שאין לי יותר סימני שאלה, הכל מופיע בעברית ממש ממש תוך כמה שניות. אז זה הפונקציה שיש באוטוקאד המלא ואין באוטוקאד LT מבחינת הווינב. אני אעבור עכשיו לפאור מניו, שזה הדובדבן של הקצפת. הפאור מניו היא אפליקציה שהתחילה כאפליקציה לאדריכלות, רק שהיא פיתחה כלים שמתאים באמת לכל התחומים. יש לנו כאן כלים ליצירת דלתות, ליצירת קירות, כמו הדוגמה שנתתי, אם אני רוצה עכשיו להתחיל לסרטט קיר, אני יכולה, כמו שעשיתי באוטוקד LT, לסרטט את הקיר ואז לעשות אופסט, או שאני יכולה לבוא לכאן ולהחליט איזה קיר אני רוצה, קיר עם חיפוי, לא חיפוי, איזה עובי, אני יכולה גם להוסיף כל מיני סוגים של קירות. אז אם אני לוקחת עכשיו את הקיר 20, אני יכולה ישר לסרטט על פי איזשהו מידות, נגיד אני עשיתי עכשיו סתם מהיר, ובמקום לבוא עכשיו ולעשות כל מיני טרימים, אני פשוט באה לכאן, טרים אוטו, ובתחת ממש ממש בשנייה אני עושה את החיתוך. בתוך הפאור מניו יש לנו בעצם איזושהי ספריית בלוקים שמסודרת על פי נושאים, ספרייה מאוד מאוד יעילה, יש לנו כאן על פי קטגוריות של דברים למשרד, ממש בדרום, לקחתי בדוגמה שלי למשל את הספות, אז יש לנו גם בנדל של ספות, שזה הדבר הזה, יש לנו כאן טלוויזיות וטוילטס וסינקס ואופיס טייבלס, וממש ממש הרבה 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 בלוקים שיכולים לשמש אותנו, ואין לנו חשש שאנחנו מורידים אותם כרגע מהאינטרנט והם מכילים איזה שהם באגים. אם אני רוצה עכשיו להכניס דלת, אני פשוט נכנסת לכאן, insert door, בוחרת את הדלת שלי, למשל אני לוקחת את הדלת הזו, ומכניסה אותה, נותנת את הנקודה הזו, את הנקודה הזו לפה, ונותנת, אני יכולה גם להגיד שזה דלת של 100, זאת אומרת נותנת פרמטרים, זה פרמטריק דור, אני אומרת לאיפה יוצאת הדלת, ויש לי כבר דלת. עכשיו, מה שיפה זה שאם טעיתי במיקום של הדלת ואני רוצה להזיז, אני לא צריכה להתחיל לעשות move ולעשות trimming ו-extending, אני פשוט באה לכאן, move door, בוחרת את הדלת, אומרת לו תזוז לפה, והקיר זז איתו. אם אני רוצה למחוק את הדלת שלי, בחרתי, והקיר משלים את עצמו. ממש חוסך לנו זמן בטירוף לכל הטרימים, אקסטנד וכדומה. עוד משהו מאוד מאוד נחמד שאמרתי לכם לגבי העניין הזה של שדיברנו על הטבלה שקיבלתי כאן, עם בעצם שעשיתי את הדאטה אקסטרקשן, יש לנו גם טבלה מאוד מאוד יעילה תחת הפאור מניו. אני יכולה ללכת לפאור בלוקס, לעשות קאונט בלוקס, לבחור את כל הסרטוט שלנו, להגיד לו איזה בלוקים אני רוצה לראות כרגע, אני רוצה גם לראות עמודה של הבלוק, בואו נעשה את זה קצת יותר גדול. וקיבלתי טבלה שלהבדיל מהטבלה הזו, יש לי כאן טבלה גם עם הסימבול, זאת אומרת עם הנראות של הבלוק עצמו, ואני יכולה לראות, בואו נסדר קצת את העמודות, אני יכולה לראות כמה, מה השם של הבלוק וכמה יש לי מכל בלוק וגם את העמודה שלו. אוקיי, עוד פעולות מאוד מאוד נחמדות, יש המון פעולות בתוך הפאוור מניו, למשל גם ה-Z0 וה-Super Clean, שהן פעולות מאוד חשובות, ה-Z0 משטח לנו, ה-Super Clean עושה לנו את הניקיון. יש לנו כאן גם עניין של
power area, זאת אומרת אני יכולה עכשיו לקחת חללים, ממש סוג של חישוב שטחים קטן שיש לי. אני אומרת לו שאני רוצה כרגע, למשל, החללים האלה, שני אלה הם חנייה. אז מה אני מקבלת? אני מקבלת את השטח של החלל, גם אני מקבלת את האורכים מסביב, וגם איזשהו מספור לתא. בואו נמשיך. אני רוצה עכשיו גם, אני יודעת שזה אחסנה, שני אלה הם אחסנה, אוקיי, ונעשה עוד משהו נוסף, נעשה כאן מדשאה. אוקיי, יש כאן איזושהי בעיה כנראה בקובץ הזה עם הצבעים, אבל מה שאנחנו יכולים לעשות בסופו של דבר זה לבוא לכאן, לעשות create area table, לבחור את כולם, לעשות את הדבר הזה, וקיבלתי ממש חישוב שטחים של הכל, חישוב לפי סוג תא וחישוב של הכל ביחד. אז זה ממש חישוב שטחים קטן בתוך הפאוור מניו. מה שכן, בכל אפליקציה ואפליקציה יש לנו כאן אונליין טריינינג בסופו של דבר, שאתם יכולים להסתכל ולראות אם יש לכם איזשהו, אתם רוצים ללמוד את האפליקציה, אתם פשוט לוחצים על האונליין טריינינג, ויש לכם פה סרטונים על כל, למשל בפאוור מניו זה ממש סרטון על כל פעולה. מאוד מאוד יעיל, מאוד מאוד נוח, אתם יכולים לראות את זה אפילו אם עדיין לא רכשתם, רק כדי לראות, רק כדי לבדוק אם אתם רוצים את זה. אז זו הייתה סקירה של בעצם של היכולות שיש לנו בתוך האוטוקאד לעומת האוטוקאד LT. אפשר בהחלט לראות שיש לנו הרבה הרבה יתרונות באוטוקאד מלא לעומת ה-LT, כדי שאנחנו נוכל לייעל את הזמנים שלנו. לפני שאנחנו נסיים, אני אשאל כאן שאלה קטנה, ואני אשמח אם תענו. אוקיי, רק שנייה. טוב, האם אתם מעוניינים שנחזור אליכם עם פרטים? מי שמעוניין בבקשה לחזור, שנחזור אליו, בבקשה לסמן כן, ואנחנו ניקח את הנתונים ונחזור אליכם עם הפרטים. אם יש איזושהי שאלה בצ'אט, אני גם יכולה לראות כאן. אוקיי, מצוין. אז אני מאוד אשמח אם באמת נתראה איתכם. ליאת, יש רק שאלה. ליאת, יש רק שאלה אחת נשאלה לגבי בלוקים דינמיים. האם באוטוקאד LT יש את היכולת של בלוקים דינמיים? ומי ששאל את זה כבר קיבל את התשובה. כן, אז אני עניתי שאפשר כמובן לעשות גם ב-LT, באוטוקאד LT, הוא תומך בבלוק דינמי. נכון, גם הוא תומך וגם הטול פלט עצמו נמצא גם כן ב-LT וגם באוטוקאד המלא. שאלה נוספת פה ממאור שמבקש לפתוח מיקרופון, אז מאור, לא, אנחנו בוובינר, בוובינר אין מיקרופון שאפשר לפתוח, אני אשמח אם יש לך שאלה, אם תמלא את המשוב ותגיד שלך אתה רוצה שנחזור אליך, אז נוכל לחזור אליך לאחר הוובינר. אני רואה שמאור לא כותב כלום, אז אני מניח ש... רגע, אם כן כתב שנייה אחת. השוואת קבצים, איזה גרסה זה? אוקיי, הבנתי את השאלה. כן, ההשוואה של קבצי השוואה, נדמה לי מגרסת 20, אם אני לא טועה, לא? ליאת. השוואה של... לדעתי, 19, או 20 או 19. כן. משהו כזה, כן. פחות או יותר, בין 20-19, משהו בסגנון, אבל מי שיש לו כמובן, מי שרוכש, יש לו אוטוקאד גרסה חדשה, אז הוא יכול להפעיל גם את הגרסאות הקודמות. פשוט הקומפר השתכלל עם הגרסאות, זה העניין. הוא קצת יותר משוכלל, גם יש לנו מגרסת 21 את הקומפר לגבי ה-X-רפים. זאת אומרת, כל שינוי שאתם עושים ב-X-רפ, אתם יכולים לעשות קומפר על מה השינוי שנעשה.
אותו מנוע של ה-compare drawing, זה עובד גם על ה-X-Trim. זהו, אני חושב שאין יותר שאלות. אוקיי, בסדר גמור, אז תודה לכולם. תודה לך, ליאת, היה המשך יום מאלף. טוב. תודה. ביי ביי. להתראות.